הארסל התלוי בין עץ התות לעץ הברוש, ועליו יורם. הם נראו בדיוק כמו בסוף החופש הגדול שעבר. נדמה היה שיורם תקוע לו שם בתוך הארסל באותו מצב ממש משנה שעברה ועד היום, וכלל לא בטוח שאפשר להוציא אותו משם. אתה מתכונן לצאת מהארסל הזה מתישהו? שאלה תמר מן המרפסת הסמוכה. כן, בעוד חודשיים, כשיסתיים החופש הגדול, ענתה נוגה במקומו. רק אם נצליח להפריד אותו מהארסל. הוסיפה אורנה. זה לא פשוט, התערב קופיקו, וגם לא הכרחי. לא נורא אם יורם יגיע לבית הספר עם הארסל, אולי מישהו בבית הזה יקשיב סוף סוף למה שאומרים שם המורים. ואולי סוף סוף מישהו בבית הזה יפסיק להקשיב לקופים, אמר יורם מתוך הארסל, מבלי לפקוח את עיניו. מספיק יורם, אמר שלומקה, והרים את ראשו מן העיתון שקרא. הגיע הזמן שתפקח עין אחת שלך, אחר כך גם את השנייה. תצא כבר מהארסל הזה, ותתחיל לעשות משהו בחופש. היי, hey, שלומקה, תירגע, אמר קופיקו. אתה דורש מיורם גם לפקוח עין, גם לפקוח את השנייה, גם לצאת מן הארסל וגם לעשות משהו? ארבעה דברים בבת אחת? זה באמת יותר מדי בשבילו. ואיזה משהו אתה כבר רוצה שהוא יעשה, למשל? יורם ילד מוכשר ויכול לעשות הרבה דברים, אמר שלומקה. העיקר שהוא יעשה משהו מחוץ לארסל הזה. הוא יכול למשל לתת שיעורים פרטיים לילדים. בטח, ענה קופיקו בחיוך. הוא יכול להעביר להם שיעורים פרטיים בשינה. רק עם מורה כמו יורם אפשר ללמוד איך לישון שבועיים רצופים, להתעורר לעשר דקות רק כדי לבדוק אם אין מקום טוב יותר לישון בו, ולהירדם שוב לשבועיים. עם כל הכבוד לעצות שלך בענייני עבודה, קופיקו, אמר שלומקה, נדמה לי שמצאתי בעיתון משהו שיתאים ליורם הרבה יותר. הנה, כתוב כאן שהגיע לארץ קרקס, ויכול להיות שהם יצטרכו עובדים. אוי, לא! קרא קופיקו בבהלה וקפץ על צמרת העץ. מה קרה? שאלה נוגה. למה נבהלת, קופיקו? שלומקי התכוון שיורם יעבוד שם, לא אתה. אה, ah, בסדר. נרגע קופיקו. קרקסים מפחידים אותי בדרך כלל. חוץ מזה... יורם לא צריך להתעורר קודם כדי לעבוד בקרקס? אני מכיר קרקסים, הם אף פעם לא מעסיקים ילדים ישנים. אז לך תעיר את יורם, ביקש שלומקה מקופיקו, אבל בעדינות. בסדר, ענה קופיקו והחל לרדת מצמרת העץ. נוגה, שמכירה אותו כל כך טוב, הבחינה שמשהו מאוד מטריד אותו. קופיקו התקרב אל הארסל שבו נמנם יורם, וקרב את חותמו אל אפו של יורם. עוד לפני שהספיק לגעת בו, התעורר יורם בבהלה. מה קרה, יורם? למה התעוררת? חשבת שזאת גורילה גדולה? לא, קופיקו, היה לי חלום רע, השיב יורם בפיהוק רחב. חלמתי שהתעוררתי. יורם חמוד שלי, ליטף קופיקו את מצחו, אין לך מושג לקראת מה התעוררת. שלומקי רוצה שתעבוד בקרקס. לעבוד? קרא יורם בבהלה. ומי ישן במקומי? ועוד בקרקס? מה, אני קוף? נמר? פיל? בקרקס מעסיקים חיות. אולי תעבוד שם אתה, קופיקו? אני לא הולך לעבוד בשום קרקס, אמר קופיקו. אחרי שהצלחתי לברוח מהקרקס הקודם ומהמנהל שלו, פטרוזיליה, אני בורח מכל קרקס שמתקרב אליי. חסר לי שהפטרוזיליה הזה עוד יתפוס אותי. אמא, אמא, קראה נוגה. אני חושבת שקופיקו קיבל מכת שמש. אולי תשימי לו מגבת עם קרח על המצח? הוא מדבר על קרקס שהוא ברח ממנו ועל פטרוזיליה שרוצה לתפוס אותו. תסבירי לו, אמא, שאת כל הפטרוזיליה שמת בוקר בסלט שלי. זה היה גם טעים וגם בריא. לא קיבלתי שום מכת שמש, אמר קופיקו, ואם השמש הייתה נותנת לי מכה, הייתי מחזיר לה. אבל אתם המשפחה שלי, ואני חושב שכדאי שכולכם תשמעו מה שיש לי לספר על אפריקה, על הקרקס ועל אדון פטרוזיליה. הוא קיבל מכה אחרת, לחש יורם באוזנה של אורנה. אולי האוכל הבריא של אמא מתחיל להשפיע עליו? צחקקה נוגה. לחם מקמח מלא בריא לקופים? די לצחוק! פסקה תמר. קופיקו רוצה לספר לנו משהו, אז כולם להקשיב. אתם זוכרים שדוד אבי הביא אותי עליכם? פתח קופיקו את סיפורו. בטח שאתם זוכרים. הוא סיפר לכם שהביא אותי מאפריקה, ונוגה חשבה לעצמה, נו, עוד מתנה של דוד אבי. היא חיפשה גם פתק החלפה. פתאום המתנה שלה התחילה לדבר, וכולכם מאוד התרגשתם, ושכחתם לשאול את דוד אבי איך הגעתי אליו. אולי חשבתם שדוד אבי קיבל אותי במתנה לבר המצווה שלו ושמר אותי בקופסה עד שהביא אותי עליכם? לא ולא. הסיפור הוא אחר. אל דוד אבי הגעתי ישר מהקרקס.